הרב אישר? מור צביבה, מן הלך לרקוד מהישיבה לכותל יום ירושלים. הייתה לו תמיד בעיה קטנה, כנראה לא כל כך קטנה, איזה נמק בחלקות, בסופו של דבר להתפתח, היה צריך לכרות אפילו את הרגל לקראת סוף יום. אבל זה היה ממש גדול בשבילו, והוא היה לכבודה של ירושלים, רוקד וכן הלאה, והגיעו את הכותל, הוא היה כל כך קשה ועייף, קשה. הרב חנן פורת אומר, הרב עייף קצת, הוא ינוח ואחר כך הוא ידבר לציבור, ככה הוא אמר לציבור. רצו לדבר, עייף? אין מילה כזאת, אין דבר, בית קשור, תמיד בכל דיבור, התחיל לדבר. הייתה נתפסת אצלו כאילו איזה מצב שאדם נכנע לדגור. אני חושב שצריך לספר לזה שאני יכול להיות ולהתפלל שיהיה כמו עם דבר הציוד, שלא נכנע לדגור.